נתחיל. אני סגן תף, א', אני סגן עין, אני סגן יוד, אני סגן עין, אני סגן תת. בהתחלה זה מאוד קשה, אני זוכר שהייתי קצת בהלם. ולפעמים זה לא כיף כמו שזה נראה. ועם הזמן לומדים וקצת משתפרים. שנה לפני זה בדיוק סיימת תיכון ואתה מתגייס. טיסת סולו. זה פעם ראשונה שאתה לבד במטוס. אז יש בזה תחושת אחריות עצומה. זה כל מה שמעסיק אותי, איך להיות הכי טוב. חשבתי איזה זכות זה להיות כאן ולראות את הדברים האלה, ולא הייתי יכולה לחוות את זה בשום מקום אחר. אתה מרגיש את התחושה שהמפקדים סומכים עליך, ואתה לא רוצה לאכזב לא אותם ולא את עצמך. וטיפסנו גבוה, רואים את כל המדינה פרוסה תחת רגלינו. שזה הרגע כאילו שאני לא אשכח אותו באמת. צריך לטוס עם היד על הדופק ולא למצמץ לשנייה, כי כל שבריר שנייה עלול להכריע ולעשות ההבדל בין אם הצלחת במשימה ובין אם לא. תמיד הכל שונה באוויר, משהו בקרקע, גם אם התכוננו הרבה, אז דברים יכולים להיראות שונה באוויר, והאתגר הזה הוא משמעותי ומרגש כל פעם מחדש. הדבר הבא שאני זוכר כבר שאני מול המסלול בפיינל לנחיתה. ואחרי הנחיתה הרגליים רועדות, ואתה מרגיש שעשית משהו מטורף. אני יוצא ממנו, אני רואה את העוצמה של המטוס הענק הזה, ומבין שאני הרגע שלטתי בו, אני הרגע טסתי עליו. זה הרגע שהתאהבתי בטיסה.